גיטרות אקוסטיות. סבתא? זה אומר שאנחנו בדרך לשנות ה-90. אז אפשר להמריא איתנו? בבקשה, בבקשה, בבקשה. כן, תנסי. תהדקו קסדות, תכוונו שעונים, תחזיקו חזק, כי אנחנו ממריאים! או שלא. עייפתי כבר. טוב, קדימה, ממריאים! ראו אותנו, אני אומר לכם, ראו אותנו. אמרתי לכם שזה לא זמן טוב. מי שבא, תרקו את זה, תעבור רגיל. בוקר טוב. מה אתם עושים? מחפשים צרות? ומה יש בקופסה? מה? איזה קופסה? זה? כלום, סתם. הן ריקות. יכול להיות שנמצא איזה מדף ריק נגיד במחסן המטבח? מה? אנחנו חיים עכשיו גם במחסן המטבח. טוב, טוב, עזבו הכל, בואו כבר לכיתה. שיעור ספרות עוד 10 דקות. הבעיה שלא ממש בא לנו להתקע עם ספר בכיתה. בואו. נכון, גם שמענו שהסרט יותר טוב. תעצרו! עצרו מיד! לאן אתם הולכים? אי אפשר כל היום לשכב על הדשא ולאכול אוכל גנוב. צריך גם להכניס משהו לראש. אנחנו עושים המון דברים לראש. אני לא מדברת על הדברים שנכנסים לראש דרך שחטות. זה נשאר אצלי. ועכשיו, עופו לכיתות, ואני לא רוצה לראות אתכם בשעתיים הקרובות. זוזו. תראי. אין כבר גבולות. יש כאן יותר מדי חופש. המוסד הזה, אלוהים יודע מה הם עושים כאן אחרי שכולם הולכים לישון. ואין מבוגרים בשטח. נו באמת, שיעור כבר לא יהיה לי היום. תראי מה יש כאן. חצופים? הבאתם מגבות וכדור? איפה בגד ים שלי? תראו מה יש לנו כאן. מה זה צריך להיות? הבריכה סגורה, אתם יודעים? עם שער גדול וטייל בקצה. איך חשבתם להיכנס לשם? אנחנו קיבוצניקים. לימדתם אותנו מהילדות שאנחנו צריכים לטפס על עצים. הבעיה היא שאין לכם גבולות. הבעיה היא שאין לכם השגחה. הבעיה היא שיש לכם יותר מדי חופש. הבעיה היא שאתם חסרי אחריות. אבל כל הבעיות האלה הן בעיות שלכם, לא שלנו. מה? נראה לי שזה עניין לוועדת חברה. או לוועדת חינוך? אולי להורים? לא. היי אתה! מי אני? כן, אתה. תן לי סיבה אחת לא להעיף אותך הביתה מהמוסד. תקשיבי מחנכת, את מוכרחה לקלוט שהחינוך שלנו גורם לבעיות. אני רחוק מאמא, רחוק מאבא גם. קצת לבד ודן משועמם, לקצת תשומת לב פה אנחנו זקוקים, ולא קיבלנו אז יצאנו דפוקים. אבל בינינו אינכם מבינים כמה אנחנו עדינים וטובים, כן כל כך טובים מבפנים, קיבוצניקים טובים. זה סיפור נוגע ללב. אז תני לי לספר אותו לעולם. תספר אותו למנהלת. תקשיבי מנהלת, חיינו כה קשים, נשארנו פה לבד עם 200 ילדים, בסוף גנבנו טרקטור, קרה דבר נורא. קיבי
צריך שוטר כי אם פסיכולוג. זו רק מנרבוזה שהתפוצצה. הוא לא מתאים פה לקבוצה. לקבוצה לא מתאים, לא מתאים, כן כולם רואים סך הכל הילד לא מתאים. הנהלת המוסד קובעת שהילדים האלה בעייתיים משום שלא שמו להם גבולות, וגם את אלה ששמו הם פורצים. היי, אני פיצוץ בגלל שאני פרוץ. קחו אותו לפסיכולוג. משחר ילדותנו כבר הגורל נגזר. ללא חוקים אנחנו חושבים הכל מותר. תעשה לנו אבחון או תוציא עוד דוח כתוב. רק החבר'ה זה מה שחשוב. כן שמעו חברים והקשיבו מורים. הילד לא צריך רופא כי הוא להורים. תעיפו אותו כבר הביתה מיד, שלא ישן עוד במוסד. במוסד לא ישן, לא ישן, לא ישן, שן, שן, לא ישן בלילה במוסד. כאן הוא מתפרע, שוטר ומעשן. כי כאן הוא משתגע, אף פעם לא ישן. צועק ומתווכח, מורד מול כל מהות. ככה זה בגיל ההתבגרות. מורה יקרה, אל תהיי עצובה. הכל יהיה בסדר כשנלך לצבא.